מהדובונים שלנו. אחי, לצורות אחת. גם לא? לצורות אימא. גם, אבל אם השקט אתה תאכל בציסות. אני אוכל. הוא יאכל בציסות. יש לו גם זה בגלל זה. גם לך? עכשיו אני שוחט כבש, חבר'ה, עוד לא התחלנו. העוסת אימא, כן. מאוד. אה, לא עשית קינוח? אה, איזה קינוח? אה, יש לי גלידה. לא, אחרי הבטאי גלידה, שאולי תעבר לך. לא רוצים גלידה? אני לא גלידה. לא, לא, שלא יהיה לי כאב בבטן או משהו. מה, אחת הבוצים קשות? לא, לא, שלא יהיה לי כאב בבטן. עכשיו אתה מאוד מקומה שלו. לא, לא, פשוט. הכלים שלה את מחזירה לה? ותשימו דש, זה היה לי בלי פרסה, בלי בשר. כן, הכלים שלה תחזירה לה. והנה הפרסה הזאת היא בצמחון. בכלי לבן. אני מספק, זה כבר אני ואיפה.
כן. לא, היא רוצה את הכלים, תביא את זה. תביא פה. תביא, איפה היא בשר? הנה היא בשר פה. והצמחוני לבן. קערה לבנה, אני רוצה את כל הקליפ שלה. תביא לה. Thank you.